רון והירח. כתבה ריקי זקן. כשהירח יוצא במלוא הדרו, רון ממציא שירים בחדרו. על פיל ועל חדק, על תפוח ושסק. כשהירח יוצא במלוא הדרו, רון יושב בחדרו, מתבונן לעברו. רון צוחק וצוחק הירח. רון שר שיר שמח. והירח שלם והירח מלא במלוא הדרו. מקשיב הוא לרון, מקשיב לשירו. על פיל ועל חדק, על תפוח ושסק. רון צוחק, הירח צוחק. מבעד לחלון מביט הירח ברון. לוחש, הגיע זמן לישון. לילה טוב.